המעשייה על הוועדה שהורכבה מהתנגדויות ודנה בהם. 55,000. אצל אחד מהם דנוקה השן, האחר מרכיב, קיב, קיבה, מורכב, מצהיב. זיהו, זיוו, זהוב, עזוב, עצוב. את שלוש ההתנגדויות הראשונות פסלו, אחר כך המשיכו לפסול ולהשליך לפסולת. נתנו דעתם על חודש כסלו, ועוד המשיכו לתת עונש. אני אמרתי על זה פתאום את ארבע שואלות.